בעצם אני רוצה את כל הפינוקים של היוקרה, בלי הניכור עיניים, בלי השופוני הזה כלפי חוץ. יש אנשים שנמצאים ברגע הנכון בקריירה שלהם כדי להשתדרג לרכב יוקרה. למה הם מתעניינים דווקא באינפיניטי? היום ניסע באינפיניטי QX60 אוטוגרף עם דוקטור עומר אביב, מומחה לרפואת ילדים. שלום דוקטור. אהלן. מוכן לנסיעה? כן, מתרגש. נראה ממש מרשים. אמרת שאתה אוהב את המקצוע שלך, של מאוד. להיות רופא. מה אתה אוהב בזה? אז יש מלא הצלחות קטנות, חוויות מאוד מאוד שנוגעות לך בלב, אתה לוקח את זה איתך. מתי הרגשת פעם ראשונה שאתה כבר רופא מצליח? שואלים אותך לגבי אפשרויות של ניהול פרויקטים או ניהול מרפאות, אתה מתפרנס יותר, אתה קצת יותר שולט בשעות שלך. אתה יכול לבחור להיות עם הילדות שלי, להתפנות לתחביבים שלי. זה מה שגרם לך לחשוב על רכב יוקרה? איפשהו באמצע המלחמה, במהלך המילואים, החלטתי להגיע סוף סוף לרכב שהוא קצת יותר מפנק. כן. בא לך את החוויית נהיגה הזאת, את הישיבה הגבוהה, את המושבים הרחבים והמפנקים האלה. זה אנדרסטייטמנט. יש פה מושבי קפטן. לפחות חסכנו מריבה אחת בכל תחילת נסיעה, מי תשב איפה, לכל ידה יש את המושב שלה. אין ספק שזה ישפר את החוויה המשפחתית שלנו. למה דווקא אינפיניטי? בעצם אני רוצה את כל הפינוקים של היוקרה, בלי הניכור עיניים, בלי השופוני הזה כלפי חוץ. מה שאתה מחפש זה יוקרה שקטה. כן, יוקרה שקטה. באינפיניטי קוראים לזה יוקרה יפנית. מה עוד חשוב לך ברכב? אני טייס חובב. אני נורא אוהב את התחושה הזאת בהמראה של הפתיחת מנוע רגע לפני שמתרוממים. לשבת, ללחוץ על הגז, להיצמד לכיסא ולהרגיש את המנוע הזה מתרומם. יאללה, קפטן, תן גז. בוא נראה מה QX60 יודע לעשות. מה אתה אומר על האוטוגרף של אינפיניטי? אחד הרכבים הכי מפנקים ומפוארים שנהגתי בהם. חוויית נהיגה מושלמת, מושבים מפנקים. אני חושב שזה בדיוק מה שאני והמשפחה שלי היינו רוצים.